בוקר טוב. זה המיקרופון. כן, צריך להחזיק אותו קרוב. ממש. רק נספר. מטומטמת היא דרמה יומית קומית שמשודרת בהוט, שודרה בהוט. זאת הייתה היסטריה מוחלטת. זאת אומרת, ראינו בהתחלה את השלטים וכולנו אמרנו מה זה השם הזה ומה זה, זה שם קצת חריג. ואז פתאום זה פרץ לחיינו, את יצרת את הסדרה, את מככבת בסדרה, בשתי מילים במה היא עוסקת. במה היא עוסקת, אז בשתי מילים, אז אפשר לצמצם את זה ל... מה, עלילתית, כאילו? עלילתית, זה סיפור על בחורה בת 30 שנראית כמו נערה, ששחקנית מובטלת וסטלנית, שנאלצת יום אחד, לא יפה. לא יפה גם. שנאלצת, תודה חבר. שנאלצת יום אחד להתגייס למשטרה בתור סוכנת סמויה, וכל מה שקורה בעקבות זה, בשתי מילים אפשר להגיד שזה, זו סדרה על, על, על דור מסוים, על, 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 על דור של אנשים אבודים, כאלה שהגיעו מהפריפריות אל העיר הגדולה עם חלום לעשות את זה בגדול, ואחרי 10 שנים מוצאים את עצמם על אותה ספה עם אותו בנג, תוהים למה הם לא מצליחים להשיג משהו בחיים שלהם. כמה מהסדרה אלו חוויות אוטוביוגרפיות? תשמע, הסדרה, הדמויות בסדרה הן כולן, הן מאוד מבוססות על פצעים אמיתיים שלי ושל האנשים הסובבים אותי. עלילתית זה איזאת התעופפות דמיונית של המוח המופרע שלי. מזה זה לא אוטוביוגרפי, אבל אתה יודע, זה הכל הרוג אחד בשני, זה... המוטיבים האוטוביוגרפיים, עם העלילתיים, הבדיוניים. כמה הופתעת מההצלחה? כי לרגע היה נדמה שרק על זה פחות או יותר מדברים. וזה לא רק השידור היומי, זה גם השידור כמובן ב-VOD, בצפייה מושהת שהגיע למיליונים ומיליונים ומיליונים, ובמידה רבה זה הפך לתופעה. כן, איזה כיף. כמה זה הפתיע אותי? אני מאוד, כאילו, אני ידעתי שזה יהיה להיט, בקרב בני ה-20 עד 40, זה שזה נוגע באנשים בכל הגילאים, זה מדהים בעיניי, זה התענוג הכי גדול, וזאת ההפתעה הגדולה שלי בתוך הדבר הזה, זה שזה מדבר, שכל אחד מוצא את עצמו בסדרה, כי יש שם מערק כזה גדול של דמויות, שכל אחד יכול למצוא את הלב שלו שם, כאילו, וזה דבר כיף ומפתיע. כבר מתחילים לעבוד, עונה שנייה? העונה השנייה כבר מצולמת, אנחנו וואו. כרגע עורכים אותה, כרגע היא נמצאת בחדר העריכה. אז היא כבר צולמה לגמרי? כן. ועכשיו זה בפוסט פרודקשן? כן. הצצה קצת? רמזים? מה יהיה? ממש לא. למה לתת בחינם? מה אתה חושב שאני מטומטמת? נגיד למי שלא צפה ולא מכיר שחלק ניכר מהסדרה, מתנהל כמובן בתוך כותליו של בית ספר תיכון. את למדת כאן, במקיף זין בבאר שבע. כמה ממקיף זין המקומי הבאר שבעי יש בתוך בית הספר שבסדרה? המון. או. המון. כן, כי זה היה חוויות התיכון שלי, אני לא יכולה לכתוב על חוויות תיכון של מישהו אחר. וזה הרבה, הרבה, יש שם הרבה... הרבה, הרבה מהדמויות הן ככה דמויות שכאילו שנשארו לי בראש והאווירה של הכיתה, הייתי בכיתה מאוד מאוד מופרעת. זה ניכר. כן. זה קצת ניכר. סיפרתי לאבא שלי שאני הולך לשוחח איתך. ואז הוא אמר, רגע, זאת הסדרה שבה כל הזמן מקללים? אמרתי לו, בדיוק, בדיוק זו. את יודעת, ישראל 2016, את עם כל הדרך שהטלוויזיה עשתה, והרצון גם להידמות בסדרות מחול, שבהם יש שפה הרבה פעמים מאוד בוטה, וגם תכנים כאלו, נדמה ששפה כזו לא נשמעה בטלוויזיה הישראלית. ברחוב כן. נכון. אוקיי. אבל לא בטלוויזיה. אמרו לך, בתכן, בחיית קצת פחות,
היו או שהבינו מיני, שזה הקטע? היו כל מיני שלבים, הבינו שזה... בוא נגיד ככה, הקללות במטומטמת, זה לא סתם כדי לקלל. הן שם מסיבה מסוימת, הן מופיעות אצל דמויות מסוימות, בצורה מסוימת, ההתנסחויות הן מאוד מדויקות. זה לא קללות גנריות כדי לזעזע. מבחינת קללות וסלנג, אני באופן עקרוני חושבת שזה משהו שדווקא מאוד מעשיר את השפה. כאילו, אם אתה לא רק על זה, אם יש לך גם בסיס של עברית עשירה, ואני קוראת מאז שאני זוכרת את עצמי, אז אם אתה משתמש גם בזה וגם בזה, זה פשוט, זה עוד שכבה, וזה עוד עולם שלם של מילים. ואני תמיד אומרת שאפשר להגיד דברים יפים, גם במילים מתונפות. כאילו, זה לא... זה, ואני אפילו, אני גם עכשיו... בעריכות אני עוברת על התרגומים, ואני משנה בחזרה שיש שגיאות. כי אני רבתי עם השחקנים על הסט שיגידו יושנת, ולא ישנה. והייתה לזה מטרה. וזה חשוב, זה עוד צבע לבן אדם, לדמות. אני לא עושה סדרה על מורים ללשון. כאילו, הם לא צריכים לדבר נכון, הם לא צריכים לדבר נקי. דיברנו על ההצלחה, אבל הייתה גם הצלחה נוספת, והיא באמת תמימות דעים בקרב המבקרים, שאת הבאת איזשהו קול חדש, וגם קול אותנטי, ואני כולל בזה גם מבקרים שידועים בזה שלהוציא מהם מילה טובה, זה מים מסלע. אז מה, את אומרת לעצמך, רגע, איך מצליחים להישאר על הקרקע ולא להתחיל לרחף ולהסביר לכולם ש... אני שיחקתי אותה, אני גאונה ואני היוצרת החשובה ביותר בטלוויזיה הישראלית. איך מצליחים ככה לשמר עדיין איזה חיבור לקרקע? אוקיי, אז קודם כל זה עושה רושם כזה כלפי חוץ שזה הכל קרה בין לילה. שפשוט הגחתי אל לב טלוויזיה בין לילה וזה היה הכל חוץ מבין לילה. כאילו זה היה 4 שנים. של עבודה שחייתי את זה ונשמתי את זה והתעסקתי רק בזה, וזה היה גם 4 שנים של הכנה נפשית לרגע הזה, שזה ייצא, ולאובדן האנונימיות שלי, ולהיסטריה, ולבלגן, זאת אומרת, היה לי הרבה זמן להכין את עצמי נפשית לזה, שנראה לי שזה מה שמאוד עוזר לי עכשיו להישאר עם הרגליים על הקרקע, כי החיים ממשיכים, וזה עכשיו, וגם עוד משהו מגניב, זה שעכשיו אני בשלב שאני, אני חושבת שרק עכשיו אני באמת משחררת את הסדרה. היא כבר לא שלי, היא שלכם עכשיו. אני התעסקתי בה, חפרתי בה 4 שנים, עכשיו היא שלכם. וזה נורא כיף, וזה נורא גם עוזר באמת אפרופו להישאר רגליים על הקרקע, כי זה היה, זה אחריי. כשאת שומעת שהסדרה נמכרת לערוץ זר, ערוץ במקסיקו, והם לא מכירים את החוויה הכו-ישראלית, הם גם... אז יש פה משהו שנגע באיזשהו תוכן אוניברסלי, כי אנחנו מכירים את הקושי הגדול של תכנים מאוד מאוד לוקליים ומאוד מאוד אותנטיים, להתרגם גם לשפות זרות וגם לקהל זר, ואת הצלחת בזה. כן, כי אני חושבת שיש משהו בסדרה מאוד אוניברסלי שבאמת פונה, שבאמת מדבר על... על אנשים תלושים ובודדים בעיר הגדולה. אז יש בו משהו שאתה יכול לתרגם אותו לכל מדינה, כאילו, כי תמיד יש את העיר הגדולה הזאת שכולם מהקצוות שואפים להגיע אליה, כי שם הדבר הזה קורה, כי שם החיים קורים. והרבה פעמים ההגעה הזאת מלווה בהתרסקות ובמשברים. ואז אני חושבת שבגלל זה זה כן יכול לדבר על כל... על כל חברה כזאת שקיימת בעצם בכל מדינה, זה מה שהם ראו, המקסיקנים. אלה שנים מדהימות, נקרא לזה, ליוצרים באר שבעים. זגורי אימפריה, מאור זגורי, מטומטמת שלך בתכן. יש איזו תחושה שהנה אנחנו מביאים את בשורת הפריפריה, הנה אנחנו מביאים קול אחר לעיר הגדולה, דברים שאת יודעת, אני חושב על זה, שרת התרבות שלנו, נגיד, הייתה חותמת בשתי ידיים? תשמע, אני חושבת שיש משהו באנשים שגדלים בפריפריה, שהוא באמת הרבה יותר מחובר
לקרקע, והרבה יותר מפוקח, מבט מפוקח על החיים. ואני חושבת שכל ההשתלטות הזאת של הפריפריה לפריים טיים, שהיא טובה והיא מעולה, זה הרבה יותר מעניין לראות דמויות שוליים מאשר אותי. הרבה יותר, כאילו יעניין אותי יותר לראות סדרה לסוחרת סמים קוקסינלית, מאשר לראות סדרה לרואה חשבון שמנהל משרד מצליח ברוטשילד, או על, כאילו, אני חושבת שהרבה יותר מעניין את הצופים בבית לראות את הדמויות מהשוליים שהם יותר יכולים להתחבר אליהם, ושהחיים שלהם בזבל בדיוק כמו החיים שלהם. ואני חושבת שהקול הייחודי הזה שהם מביאים יוצרי הדרום, גם זגורי וגם אני, זה להביא בעצם את הדמויות מהשוליים למרכז. אני אחטא פה רגע בסטריאוטיפ, ואני אשאל אם את חשה שיש פה באמת גם איזושהי יצירה מזרחית יותר, יותר ברורה, אפרופו מירי רגב, יצירה שהיא הרבה פחות אשכנזית גם בשמות וגם בתכנים, והרבה יותר מייצגת איזושהי ישראל שנייה, אפילו ב-2016. מה, הסדרה שלי מאוד לא מתעסקת במזרחיות, זה לא התמות שאנחנו מדברים עליהן בסדרה, זה, אני מתעסקת במערכות יחסים בין גברים לנשים, בכוחניות, בשליטה. אני מטומטמת פחות מתעסק בנושא המזרחי. אז קשה לי כאילו להגיד אם יש פה איזה, אני מניחה שבגלל הטייטל שאני יוצרת אנונימית מבאר שבע סבג, אז קל לתייג. אז קל לתייג, ואין לי בעיה עם זה גם, כאילו, איפה ש, כאילו, אם זה מה ש, אם זה נוסף לגלגל היצירה המזרחית. פשוט תצלצלי ותגידי, כן. אבל אמא מרומניה. כן, נכון, יש לי תמיד את הקלף הזה. אז רגע, לא לשפוט. שאלה אחרונה. עוד שווקים שמתעניינים בסדרה, דברים שהם באמת ככה מלבד מקסיקו שאנחנו יודעים שאמרו כן אנחנו רוצים? כאילו לא שום דבר שקונקרטי, אבל בעזרת השם. אז מבחינתנו את עדיין השגרירה. בת חן סבג. תודה. תודה רבה. תודה חברים, שבוע.